כתוב בפרשת וירא שהיה מחלוקת, חילוקי דעות בין אברהם אבינו לשרה אמנו. כאשר ראתה שרה את ישמעאל מצחק, והכוונה מתקלקל, עבודה זרה ופריצות וכדומה, אמרה שרה לאברהם אבינו, גרש את האמה הזאת ואת בנה, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן שתישאר, שהגר וישמעאל יישארו בבית שלנו, כי הם יקלקלו, הוא יכול לקלקל את יצחק. כאשר אברהם אבינו שמע את זה, כתוב וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. אברהם אבינו הצטער מאוד. נכון שהוא הסכים עם שרה שישמעאל הולך ומתקלקל, וכי זורקים ילד מן הבית בגלל זה? זה היה הבן שלו. כאשר אברהם אבינו לא קיבל את דברי שרה, אז היה צריך לעשות, לפתור בעיה של שלום בית בין אברהם אבינו לבין שרה. מי יכול לפתור את הבעיה של שלום בית בין אברהם לשרה? הקדוש ברוך הוא. ויאמר אלוקים אל אברהם, אל יארא בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, שרה צודקת, גרש את הגר ואת ישמעאל. אמנם לאברהם זה מאוד קשה, אבל פה אנחנו רואים את גודל האמונה והתבטלות אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. אף על פי שהדבר קשה בעיניו וקשה לו לקבל משרה, שזה באמת המהלך האמיתי שצריך לעשות, אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, שמע בכל אשר תאמר לך שרה, אברהם אבינו מיד מבטל את כל רצונותיו, כל דעותיו, כל השאיפות שלו. ומה כתוב? וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וישלח את הגר ואת ישמעאל. התורה מדגישה וישכם בבוקר, הוא קם מוקדם בבוקר. למה? כדי לקיים מיד את המצווה של הקדוש ברוך הוא. וזה מעלה מאוד גדולה שאנחנו זוכים לקיים את מצוות השם גם במקום שלא נוח לנו. בעיקר השכר של האדם זה שהוא מקיים את מצוות השם כשלא נוח לו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.